שלום, וברוכים הבאים למחזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. דמוקרטיה, אחרי מסיבת העיתונאים אתמול של יריב לוין, לא סגורה על זה, ונראה מה יהיה עם זה. אבל בכל מקרה, היום הדיון הדרמטי בבגץ סביב שאלת מינויו של אריה דרעי לשר. שלוש עתירות הוגשו בעניין הזה, שחלקן עסקו בעצם המינוי שלו לשר, וחלק מהעתירות עסקו בתיקון לחוק היסוד שהקואליציה העבירה עוד לפני השבעת הממשלה. בתיקון הזה בעצם הם באו ואמרו שברגע שמדובר במישהו שיש לו רק מאסר על תנאי, אז אין בעיה למנות אותו לשר ולא אמורה להיות בעיה בכשירות שלו. אז בעצם שתי הנקודות האלה, גם עצם המינוי של דרעי לשר בשאלות של סבירות, האם זה סביר או שמה האם זה חורג באופן קיצוני ממתחם הסבירות כפי שחושבת היועצת המשפטית לממשלה בעמדה שהגישה אתמול לבית המשפט, או השאלה של התיקון לחוק היסוד, האם נעשה כאן בעצם מהלך של הכנסת, האם הכנסת השתמשה לרעה בסמכותה כרשות מכוננת, זאת אומרת כמי שמוסמכת לעשות, לחוקק חקיקת יסוד, שזה בעצם כמו חוקה. האם הכנסת השתמשה לרעה בסמכותה לחוקק חוקי יסוד? האם נעשה כאן שימוש כזה? אלה שתי השאלות שבעצם עלו כאן, שתי השאלות שנמצאות במסגרת העתירה הזאת. אבל השופטת הנשיאה, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת חיות, ציינה בתחילת הדיון שנושא שלישי עולה כאן לדיון, וזה בעצם ההצהרות שניתנו על ידי דרעי, על ידי בא כוחו, בא כוח המדינה, ההצהרות שניתנו סביב פרישתו של דרעי מהחיים הפוליטיים. והנקודה הזאת, האחרונה שכרגע אני מספרת לכם, היא בעצם הייתה אחת הנקודות שהכי העסיקו את השופטים בשאלות שהם שאלו את עורכי הדין. אבל לפני כן אני רק עוד אגיד, את העתירות הגישו עורכת הדין דפנה הולץ-לכנר, שמייצגת קבוצת אזרחים מקבוצת מבצר הדמוקרטיה. מבצר הדמוקרטיה, מעתירות נגד הטלת מנדט על נאשם בפלילים. התנועה לאיכות השלטון, עורך הדין אליעד שרגא, ועורכת הדין אביה א' טענה מטעם התנועה לתואר המידות. אלה היו העותרים. המשיבים היו החל מנציגות של היועצת המשפטית לממשלה, מהייעוץ המשפטי של הכנסת, עורך דין שמייצג את נתניהו ואת הליכוד, עורך דין שמייצג את דרעי, עורך דין שמייצג את ש"ס, היו גם עורכי דין שייצגו את הציונות הדתית ויהדות התורה. כל הדבר הזה מתכנס, ואני כבר מראש אומרת, קשה להעריך איך, מה יגידו השופטים, איך הם יחליטו בנוגע לעתירות. אני יכולה לומר שיש הערכות, ובאמת שקשה להתנבא, בטח ובטח אחרי פסיקת 11-0, קשה להתנבא ולומר משהו על ההחלטות, אבל אני כן אגיד שמבין הערכות של האנשים שהיו היום בדיון, גם בקרב עיתונאים, אז יש לא מעט שחושבים שהשופטים, סיכוי יותר קטן נגיד את זה, שהשופטים יעסקו בחוק או יבואו ויגידו שהחוק עצמו, התיקון לחוק, לחוק היסוד, בטל, או שהוא לא, שנעשה כאן שימוש לרעה בסמכותה של הכנסת וכו' וכו', וחושבים שאם כבר תהיה התערבות, אז יותר בנוגע לעצם המינוי של דרעי כשר בכל מה שקשור לשאלת הסבירות. ובעניין הזה באמת נחזור חזרה לתגובה של היועצת המשפטית לממשלה מאתמול, שאומרת שלפי המצב המשפטי היום, לא, היא לא באה ואומרת שצריך לבטל את החוק, היא באה ובעצם הגנה על החוק הזה עוד פעם לפי המצב המשפטי היום, אבל היא כן אמרה שלשיטתה, היועצת המשפטית לממשלה, לשיטתה המינוי לא סביר באופן קיצוני, חורג באופן קיצוני ממתחם הסבירות. אז גם הדברים האלה של היועצת המשפטית לממשלה נותנים רוח גבית לשופטים, אבל שוב אני אומרת, זה קשה להעריך מה יגידו השופטים. אבל אני כן רוצה להקריא לכם מה אמרו השופטים, באיזה שאלות הציגו השופטים לבא כוחו של חבר הכנסת, השר, לפחות נכון לרגע זה, אריה דרעי, והעבריין המורשע, אריה דרעי. אני רוצה, מורשע פעמיים או שלוש, אז אני רוצה להקריא לכם מה בעצם שואלים השופטים את בא כוחו, עורך דינו נבות תל צור. שנייה, תנו לי לשים את המשקפיים לצורך האירוע. רגע. אני פה עומדת בלי חצובה, זה הכל בשתי ידיים. אגב, אתם רואים מאחוריי את בית המשפט העליון, ובכלל את הנוף
הירושלמי המהמם. יופי, ואחרי שעשינו הפסקת פרסומות קצרה, ניכנס לציטוטים. אז יש לנו ככה, עכשיו תשימו לב, ההרכב היום היה מורחב, זה הרכב של 11 שופטים, ואני חייבת לומר שבכל מה שקשור לשאלות לגבי מה אמר דרעי, ומה אפשר היה להבין, ואיך הבין את הדברים, הנשיא של בית המשפט השלום, שנתן את גזר הדין וכו', כל הדבר הזה, לא מעט שופטים שאלו שאלות על זה והתבטאו, וגם היו להם את הציטוטים, הם בעצמם ציטטו. הם ציטטו מהדברים של דרעי, הם ציטטו מהדברים של, של נשיא בית המשפט השלום. הם ציטטו וציטטו וציטטו, זאת אומרת, ניכר שהנושא הזה נגע בהם, ניכר באיזשהו מקום שהם אולי באו לתבוע את כבודו של נשיא בית המשפט השלום, שחשב והבין שדרעי פורש לחלוטין מהחיים הציבוריים. תשמעו איך זה נשמע. שואלת השופטת וילנר, יש, היא אומרת, יש פה הרשעה בעבירה פלילית, וחיות עוד מצטטת את הסעיף, היא אומרת, סיוע במסירת הצהרות ביודעו שאינן נכונות, הכוונה לסעיפים שבהם הוא הורשע בעבירות המס. השופטת וילנר, הוא ידע שהתצהיר לא נכון בעת ביצוע העבירה. השופטת ברון, זה היה ביודעין. באיזשהו שלב, השופט מינץ אומר, בית משפט השלום ראה את הדברים כך שדרעי הבין שהייתה התחייבות לפרישה לצמיתות. זאת אומרת, אנחנו גם רואים שהעבירות הן לא קלות שאפשר לדפדף אותן, שזה בחלק הראשון. עורך הדין אבות אל צור ניסה בעצם לבוא ולומר, אלה עבירות שנמצאות ברף הנמוך ביותר וכו'. אז השופטים עומדים, אומרים, סליחה, הוא ידע, העבירה שבה הוא הודה, זה שהוא ידע שההצהרות לא היו נכונות בזמן אמת. ואז אומר השופט מינץ, בית משפט השלום ראה את הדברים שדרעי הבין שההתחייבות היא לפרישה לצמיתות. ואומר עורך הדין תל צור, אירוע נדיר של חוסר הבנה. זה הדברים גם שאומר עורך הדין נבות תל צור גם בתגובה הכתובה, שבעצם יש כאן אירוע שהשופט לא הבין, אירוע נדיר של חוסר הבנה. ראינו כאן גם בתגובה בעצם ניסיון לנסות למסגר איזשהו, לתת איזשהו מסגור לכל האירוע הזה. אבל השופטים לא מרפיד, והשופטת וילנר, הפרקליט אמר, בנוכחותו של דרעי, הפרקליט, הכוונה לבא כוח המדינה, הפרקליט עורך הדין ירון גולומב, הפרקליט אמר בנוכחותו של דרעי בבית המשפט השלום, כי מדובר בפרישתו מהחיים הפוליטיים. היא ציטטה, פרישתו מהחיים הפוליטיים, פיו וליבו שווים, אתם זוכרים את הציטוט הזה. והיא אומרת, דרעי לא קם ואמר שהוא לא מתכוון לפרוש. זאת אומרת, אומרת השופטת וילנר בעצם, נניח שאתה אומר שזה אי הבנה, אז אם זה אי הבנה, אז למה אף אחד לא תיקן? למה אף אחד לא אמר בזמן אמת? רגע, לא התכוונו לא לפרוש לעולמים. כאן באמת יש סימן שאלה גדול. אומרת השופטת ברק ארז, עלה מהדברים בבית המשפט העליון, אף אחד לא חשב שמדובר בפרישה לכמה חודשים. רגע, עכשיו עמוד שני. וילנר אומרת, למחרת גזר הדין, והיא מצטטת דברים שאומר דרעי, כבר למחרת גזר הדין. למחרת גזר הדין הוא אמר שהוא לא הולך לשום מקום. אתם זוכרים שהיה גזר הדין ולמחרת דרעי הודיע שהוא לא הולך לשום מקום? אתם זוכרים איך כולנו בזמן אמת התפלצנו ולא הבנו מה קורה? אתם זוכרים שדרעי רצה לשכה בתוך הכנסת? אתם זוכרים שהוא רצה להתמנות ולהיות העוזר הפרלמנטרי בכנסת כדי שיהיה לו אישור כניסה קבוע לכנסת? אתם זוכרים שהוא עשה את זה ממש מיד אחרי גזר הדין בימים הראשונים שאחר כך? ושואל השופט שטיין, מה המשמעות המילים של דרעי, כשהוא אמר בבית המשפט השלום, עם הזמן שנשאר לי, דרעי אומר שם, עם הזמן שנשאר לי, אני אעשה כך ואני אעשה כך, אני אדאג לציבור באופן הזה, גם אם זה לא מתוך הכנסת. אז שואל השופט שטיין, מה המשמעות המילים האלה, עם הזמן שנשאר לי? עכשיו, אומר לו עורך הדין תל צור, טעות פרשנית, אוקיי? אז יש לנו חוסר הבנה, ויש לנו כאן עכשיו טעות פרשנית, ואומרת השופטת וילנר, למחרת גזר הדין הוא אמר שבבחירות הבאות הוא יעמוד בראש ש"ס ואפילו יהיה שר. מה משמעות ההצהרה שלו בבית המשפט? הכל כרוך אחד בשני. עכשיו, מה בעצם אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן שהשופטים, איך נאמר את זה? לא נחה דעתם
מכל המצג שהיה. לא נחה דעתם מהתשובות שהם מקבלים לגבי אי-הבנה, והם אומרים, אז אם זאת אי-הבנה, למה אף אחד לא קם לתקן את זה? הרי אתם הייתם באולם כשבא כוח התביעה, בא ואמר שהוא פורש מהחיים הפוליטיים, ושפי וליבו שווים, הייתם שם. אם לא הייתה כוונה לזה, מדוע לא קמתם ואמרתם דבר? וכמובן שהנשיא בית המשפט השלום שכך הבין, שכך ניסח את הדברים, ואמר שהאיש בעצם הוא הולך להתרחק מהקופה הציבורית ואין חשש, אין חשש שהוא יהיה בקרבת כספים ציבוריים וכו'. אז רואים שהשופטים מרגישים אי נוחות גדולה, וצריך להגיד מה בעצם קרה כאן, במילים לא משפטיות ולא זה, ובצורה הכי שניכרת לעין, כל אדם בר דעת רואה את זה. מה שקרה זה שדרי ניסה לחמוק מהגדרות של קלון כדי שהוא יוכל לחזור לכנסת. הוא עשה את זה על ידי כך שהוא התפטר כדי שלא יתענו לקלון, ואז הוא הודיע שהוא פורש מהחיים הפוליטיים. הוא עשה הצגה שלמה. דרי עבד על בית המשפט, והשופטים מאחורי השאלות המנומסות שלהם, החברורות שלהם, בעצם מסגירים את זה שהם קולטים שדרי עבד על בית המשפט. ואם אתם שואלים אותי, ניכר מהשאלות שלהם שהם מנסים לברר את זה, ואולי, כמו שאמרתי קודם, לתבוע את אלבונו של נשיא בית המשפט השלום, שבעצם דרי קרקס אותו. דרי עשה צחוק מכל ההליך. אנחנו אמרנו את זה בזמן אמת. אמרנו את זה מיד כשדרי הודיע שהוא לא הולך לשום מקום, דקה אחרי גזר הדין. ראינו איך דרי עושה צחוק מהפרקליטות, ראינו איך דרי עושה צחוק מבית המשפט, ונראה שהשופטים מרגישים צורך לקום ולהגן על האירוע הזה, על המערכת, על בתי המשפט, וזה לא עובר לידם חלק. אז יש את הנושא הזה, מה המשמעות המשפטית של השאלות האלה, ואיזה תוכן זה יוצק לתוך ההחלטות של השופטים? אני לא יודעת, אני לא יודעת איך הם יתרגמו את זה, אני לא יודעת האם הם ישקללו את זה בתוך השיקולים השונים. בעתירות ניתן פרק, זאת אומרת פרק של טיעונים גם לעניין הזה, אבל זה חלק מהאירוע וזה חלק ממה שנמצא סביב. אני רוצה שנתייחס רגע לאחת הנקודות שעלתה בטיעונים של נציגו של נתניהו, עורך הדין רבלו. אחד הטיעונים שמציג עורך הדין רבלו, גם בתשובה הכתובה לבית המשפט וגם הדברים שהוא אמר היום, זה שהמינוי של דרי הוא חשוב לצורך היציבות השלטונית. ואומר עורך הדין רבלו שהיו לנו כאן עכשיו בשלוש שנים האחרונות 5 מערכות בחירות, וזה חשוב לצורך היציבות השלטונית. עכשיו אנחנו נעצור כולנו כאן ונסתכל אחד לשני בעיניים ונגיד כאילו, what? כאילו מה? שאתה תבוא ותגיד, הרי מי אחראי לחוסר היציבות השלטוני הזה אם לא נתניהו? מי בכלל הקדים את הבחירות אז במועד א' אם לא נתניהו? מי בעצם זה שנמצא שהוא זה שמונע מיציבות שלטונית? מי זה שאם הוא רק היה זז הצידה, רק היה זז הצידה, הייתה פה מיד קמה ממשלה עם הליכוד, ואפילו מישהו מהליכוד היה בראשה, והיו עוד חוברים לקואליציה הזאת, גם מהמרכז, ואולי עוד מפלגות. זאת אומרת, מי שאחראי לחוסר היציבות השלטונית זה נתניהו עצמו. אבל מה, כמה ציני הכל כאן עכשיו, כמה מנסים לשחק איתנו במשחקים, שבא נציגו וטוען לפני שופטי בג"ץ, לא, אנחנו רוצים את דרי לצורך יציבות שלטונית. כי מה? כי מה? כי אם דרי לא יהיה שר, אז מה יקרה? מה? מה? מה יקרה? מה, ילכו לבחירות? מה, ש"ס לא יכולה למנות מטעמה שר אחר? לא אפשרי, לא קיים, ומה? ונגיד שדרי לא מוכן, אז מה, אי אפשר להזיז לא אותו ולא אותו? הרי כבר עכשיו כולנו יודעים שאפילו בכנסת הנוכחית הזאת, אם נתניהו לא היה מתעקש להישאר ולא לזוז וללכת, אם היה מתעקש להישאר במקום לזוז וללכת ולטפל בענייניו המשפטיים, הרי בדקה הייתה קמה קואליציה, וקואליציה שהיא לא קיצונית, וקואליציה שהיא יותר שפויה, ובוודאי יותר דמוקרטית. אז הטיעון הזה הוא בעצם, אני לא יודעת איך השופטים תופסים את הדברים, אבל כשאני שמעתי את הדברים האלה לא יכולתי שלא לגחך גיחוך עמוק על ההצגה הנוספת שמציגים גם כאן
בבית המשפט העליון, כאילו עכשיו עתירת, החלטת השופטים תפגע ביציבות השלטונית. מי שפוגע ביציבות השלטונית זה נאשם בפלילים שנאחז בקרנות המזבח, שנאחז בשלטון, שרוצה לבצר את שלטונו ורוצה אפילו לשנות משטר כדי לברוח ממשפט. וזה הסיפור הגדול, וזה הסיפור שנמצא מאחורי כל הדברים האלה. ואלמלא נתניהו היה נאשם בפלילים שמנסה להימלט ממשפטו, אז דרעי לא יכול היה לסחוט אותו, כי דרעי רוצה לתת לנתניהו את כל החוקים ואת כל היועצים המשפטיים שהוא יוכל לבטל את המשפט ופסקת התגברות ויועצים וכל הרפורמות האפשריות. דרעי זה גם נוח לו, זה גם מתאים לו, זה גם מתאים לשלטון שרוצה לייצר לעצמו כוח בלתי מוגבל ומין דיקטטורה מושחתת כזאת. אבל דרעי הוא בעמדה כזאת שהוא יכול לסחוט את נתניהו, כי נתניהו תלוי בשותפיו הקואליציונים, כי הם הכרטיס היציאה שלו מהכלא. נתניהו מבין את זה, נתניהו קולט את זה, וזה האירוע. וזה האירוע. אוקיי, הדבר הנוסף שאני רוצה לעדכן זה שבתחילת היום, צריך להגיד, הגיעו לכאן המון אזרחים להפגנה, לא רק אזרחים, גם עורכי דין, עורכי דין כשהם לובשים את גלימותיהם השחורות, הגלימות שאיתן הם מופיעים בבתי המשפט. הגיעו לכאן עורכי דין, שדרה רחבה של עורכי דין ממגוון תחומים, עשו את הדרך לירושלים על הבוקר והתייצבו כאן ברחבה שסמוכה לבית המשפט העליון. מסר בעצם, היו כאן קבוצות של אזרחים, קבוצות שונות, המסרים הם אחד, לא לעבריינות בשלטון, ומסר נוסף זה כמובן שמירה על מערכת המשפט מול כל הכוחות הקמים והמאיימים עליה עכשיו. ההפגנה התחילה בהתכנסות של האזרחים ברחבה, ובהמשך אזרחים רבים ירדו לצומת וחסמו את הצומת למשך כשעה ממה שאני, מהדיווחים שקיבלתי, אני כבר הייתי כאן בתוך אולם בית המשפט, וחסמו את הצומת לשעה, והיו גם פקקים באזור, המשטרה הפנתה את התנועה מסביב, זאת אומרת, נוצרה הפרעה לשגרת היומיום, לסדר היומיומי שמתרחש כאן, כחלק מההתחממות של המאבק וההתפתחות של המאבק של הציבור הדמוקרטי, שמבין שהדמוקרטיה הישראלית נמצאת בסכנה, שמבין שמסיבת העיתונאים אתמול של יריב לוין, שר המשפטים החדש, שקם לרסק את מערכת המשפט, שמבין שזאת הייתה הצהרת מלחמה של הפוליטיקאים בקואליציית השחיתות והעבריינות והגזענות והקיצוניות והחושך. הכרזת מלחמה לא רק על מערכת המשפט, הכרזת מלחמה על הציבור כולו. כי מי שמגן על הציבור זאת מערכת המשפט. מי שמגן על הציבור זה בגץ. מי שקם לתקוף את בגץ, קם לתקוף את הציבור. וזה הסיפור האמיתי מאחורי מה שקורה כאן. מי שרוצה לארגן לעצמו כוח בלתי מוגבל, ולהעיף הפרדת רשויות, ולהעיף איזונים ובלמים, ולרסק את כל עקרונות היסוד של הדמוקרטיה, כדי לארגן לעצמו את הדיקטטורה המושחתת העבריינית שלו, לא האינטרס הציבורי בראש מעייניו. להפך, זה נגד הציבור. יש כאן מלחמה שהכריז יריב לוין, עם נתניהו, שיהיה ברור, כאילו בואו, נתניהו, יריב לוין והשותפים הקואליציונים מחבסים את הכל בכסות של חיזוק הדמוקרטיה, מחבסים את הכל בדאווין שלא, זה לחזק את מערכת המשפט. שקרים על גבי שקרים על גבי שקרים, כשבעצם המטרה שלהם היא לחרב את הדמוקרטיה, לרסק את מערכת המשפט כדי שלהם יהיה את הכוח לעשות מה שהם רוצים. זה הסיפור, זה מה שהם רוצים. נתניהו רוצה לבטל לעצמו את המשפט, המפלגות החרדיות רוצות לדאוג לענייני הגיוס ורוצות לדאוג לקצבאות ורוצות לדאוג לאי שוויון בנטל, וכן שהציבור היצרני בישראל ישלם את המיסים בזמן שיהיו כמות אינסופית, כמות בלתי מוגבלת של לומדי תורה ולא מתגייסים. הם רוצים שאף אחד לא יוכל לבוא ולדבר על עקרונות של שוויון וכל מיני עקרונות מוזרים כאלה שיש בדמוקרטיה. אז גם הם רוצים לרסק את מערכת המשפט, והמפלגות של הימין הקיצוני רוצים לרסק את מערכת המשפט בשביל השאיפות המשיחיות שלהם. ובעצם מה שאנחנו מקבלים זה פוליטיקאים שקמים לפגוע בציבור, והם מרסקים אותנו כחברה, והם מרסקים אותנו כמדינה, וישראל הדמוקרטית עכשיו נאבקת על דמותה. זה עכשיו המאבק.
והאזרחים יותר ויותר מתחילים להבין שזה הסיפור, ויש הפגנות שמתארגנות. תעקבו אחרי ההפגנות, תעקבו אחרי האירועים, תעקבו אחרי העדכונים, וקחו בחשבון שאתם תצאו לרחוב, כי האירועים ילכו ויגדלו, ילכו ויגדלו, ואין אף אחד שיגן על בגץ. השופטים לא תפקידם להגן על בגץ. השופטים תפקידם לקבל החלטות בעתירות שמובאות בפניהם. התפקיד שלנו, התפקיד של הציבור, לשמור על הדמוקרטיה. אם אנחנו לא נשמור עליה, לא תהיה. אם אנחנו לא נשמור על הדמוקרטיה, לא תהיה פה דמוקרטיה. אז זה עלינו. זהו, עד כאן מבזק חדשות הדמוקרטיה, היחידה במזרח התיכון, דיווח מבגץ ירושלים, בית המשפט העליון מאחוריי, עוד עדכונים על כל ההתרחשויות, החלטה של שופטים תינתן בזמן הקרוב, בימים הקרובים, אתם יודעים, אנחנו אף פעם לא יודעים מתי זה יגיע, ברגע שתינתן כמובן נפרסם, נעקוב ונראה מה ההתפתחויות, יכולים להיות מיליון תסריטים כתוצאה מכל החלטה, אם יחליטו להגיד משהו על החוק, אם יחליטו להגיד משהו לגבי הסבירות, אם יחליטו להגיד משהו לגבי ההצהרות של דרי והפעולות בשטח. אין לדעת מה יקרה ואין לדעת איך תגיב המערכת הפוליטית למה שיחליטו השופטים. כי אולי השופטים יחליטו שהמינוי פסול מטעמי סבירות, ואז המערכת הפוליטית תבוא ותחליט שהם מבטלים את עילת הסבירות. מה אז יקרה? התנגשות בין הרשויות. זה אחד התסריטים. So stay tuned, ובעיקר תישארו ערים ותדאגו שכל האנשים מסביבכם יודעים מה קורה. תפיצו את הסרטון, להתראות.